אוקיי, אתה מוכן, סבא? מוכן? מה שאתה עושה זה סבא, חריף. סבא, חריף. מושלם. סבא, חריף. יוסי. זה להיט. ברוכים הבאים, וויינט. אני בוסקילה יוסף. בטיק טוק קוראים לי סבא יוסי. תצליחו, ברוכים הבאים. אני עומרי דן, הנכד של סבא יוסי. הם מפיק אותו, הם מקליט אותו, דואג לו שישמע כמו שצריך. כי קוראים לי בוסקילה, אני קילה. אני אדר ים, אני גם נכד צאצא של הברנש. אני כביכול המנהל שלו, ואני גם עוזר לו עומרי בהפקה. מציא את סבא מהמיטה כדי שלא יישן כל היום. זה אני! סבא יוסי! יוסי, יאללה! בירה כמו מים, ישן בצהריים. אז כל המר... תביא לו כוס בירה, אדר. כל טיק טוק ישראל מכירים את סבא יוסי. יש לו עשרות אלפי צפיות ביוטיוב. הוא בקשר עם כל הראפרים הכי גדולים בארץ, כאילו. בן אדם היה דמות, קריקטר, מאז שנולדנו כאילו. המשפחה שלנו כולה מוזיקאים. אח של אמא שלי מוזיקאי. אח של אבא שלי כתב תווים לבית המלוכה במרוקו. ואוד. הבן שלי גם באקדמיה למוזיקה. יום אחד, סתם הקלטנו אותו, עושה איזה כמה שורות עם הפלאפון וזה, בום, עשינו פה טיק טוק. כמה פריימים, עניינים, פרסמנו את זה. יום אחרי זה כבר עם איזה 600 אלף צפיות בטיק טוק. מפורסמים, מגיבים. היינו באלה. הבאתי אותו למסיבה של חבר'ה של הגיל שלי. הוא בא לשם, כולם צועקים, סבא יוסי. באות אליו בנות, הוא מרים איתם שוט עם ערק וזה, רוקד, עניינים. יש לו טין ספיריט מעולה. זה מלידה, מה לעשות? אני רוצה להמשיך להיות רוקסטאר גם בגיל וגם אחרי גיל 80. זה נכון? אם לא, אתה בוא יותר. כשעומרי יוצר את המוזיקה, תוריד את האוזניות, תגיד, עומרי, זה להיט. עומרי, זה להיט! עוד לא עצרתי אבל. אוקיי, המשך. באתי ממרוקו, אמת, אמת. בירה ולא שוקו, אמת, אמת. מרוקאי עצבני, זה אני, אמת. הכל אני בניתי בעצמי, אמת. הלהיט הכי גדול שלכם, השיר אמת, ממש התפוצץ ברשת. איך הוא נולד? אמא שלי פשוט באה ואמרה כזה, עומרי, אני רוצה שסבא יעשה לי שיר ליום הולדת. ואני ואדר פשוט החלטנו ללכת על זה, זה היה בזרימות של איזה ערב שישי אחד, שהוא היה קצת מבוסם, ואמרנו כאילו, סבבה, בוא נעשה את זה. אני לא הבנתי כלום, הייתי נגרר. לקחו אותי מהאף. ואל תשאל שאלות. בא מדימונה. אתה סגור אחרינו, זהו. זה לא נכון. מכחישים. אני כוכב. בהתחלה הרגשת שאולי הנכדים עכשיו עושים עליך דחקה? לא, בשום פנים ואופן. כל מה שעושים, הכל ברוח טובה והכל בחיוב. זה הכי חשוב. אני קורא לו סבא יוסי, הוא אומר לי, מי שואל? זה הנכד ששלחת מנהל להזזל. סבא יוסי, תאמץ אותי באינסטגרם בפילטר. כי בבית יש רק רפ, הלך וקנדל וגפילטר. לוקאץ' פשוט מצא אותנו בטיקטוק. אלה סרטון הטיקטוק שהוא אומר, סבא יוסי, אנחנו צריכים לעשות שיר ביחד. סבא יוסי, אני מתאג אותך, דבר איתי, בוא נעשה קולאב. ולוקאץ' היה לו במקביל אלבום, שבעצם הוא עשה לו השקה ברידינג 3. ובאנו עם סבא בתור אורח כבוד, זה היה מאחורי הקלעים, הוא יצלם שם עם פלד, עם סוויסה, עם רבי פלוטניק, ותמיר בר תפס אותו ביחד איתו לשיחה, וסבא ממש נרקם ביניהם קשר מאוד מאוד חיובי. סבא פשוט עלה איתו לבמה, למה ז'קט ג'ינס הזה ששמנו לו, ופשוט חי. חי את החלום. קוראים לי סבא! אבא של אבא של אבא! מה היו התגובות של האומנים וסבא? לא, כולם בסדר גמור. וכולם אפילו הודיעו להם שירצו לעשות איתי איזה... אתה הרגשת חבר שלהם או סבא שלהם? אין סבא, מה זה סבא? אני סבא, מה? למדת איזה סלנג של ראפרים? גם אם למדתי, אני שכחתי מהר וחוזר עליו, אין בעיה. הסלנג הוא לא סלנג שלנו, סלנג שלו. כל מיני... חלסטרה! חלסטרה ו... והצחוק שלך, תעשה את הצחוק, תצחק.
לא להביא לי חלסטרה. הלו. כן, כן, זה סבא יוסי. איפה אתה? אתה פה? חסר לך אם זה לא זה. פלה פלה פאפה. לפעמים אנחנו שוכחים שהוא באמת בן 80, כי אנחנו כועסים עליו שהוא לא מהיר כזה בצרטונים, שהוא לא זז יותר כמו שאנחנו רוצים. לפעמים אין לך כוח לעשות כל מיני דברים, הם באים אליך ו... תחשוב טוב לפני שאתה עונה. זה מחייב? מחייב. זה יבוא אליך אחר כך בהפוכה. יש לו מיליוני צפיות, וכשאנחנו אומרים לו את זה, זה טוב, בסדר, לא רבה. כאילו זה לא אכפת לו, הנה. הוא לא באמת מבין, או שכן, תקן אותי סבא, כמה הוא באמת... מדהים. הפלוס הגדול כשאני עובר ברחב, איי, נסבא יוסי. תמיד הוא חלם להיות שחקן, ועכשיו אנחנו מגשימים לך את החלום. אני חושב שגם סבא צריך להוות השראה להרבה מוזיקאים בארץ, ובעיקר בתחום ההיפ-הופ. הוא יותר טוב מ-99% מהם, ואני אומר את זה בלי להניד עפעף. לא, אל תגזים, עוד מעט יעמידו שם בודקים, שומרים.